צביעת דק ישן. כאשר אנו מעוניינים לחדש דק עץ, ראשית יש לבדוק האם הדק צבוע בלקה או האם הוא צבוע בצבע רגיל. במידה והעץ צבוע בלקה, יש לשייף אותו בשיוף מסיבי עד הגעה לעץ עצמו, ולאחר מכן יש לנקות את הדק בעזרת קלין דק. לאחר הניקוי יש לצבוע את העץ בשמן מגן לדק מגוון או שקוף. במידה והעץ צבוע בצבע מגן עץ IMT-14, יש צורך לשייף את הדק שיוף קל, לנקות אותו ולאחר מכן לצבוע בשמן מגן לדק. השיוף הקל נועד לאפשר לעץ לספוג את השמן מגן דק או את ה-IMT-14 שנצבע מעליו. לאחר היישום, חובה להסיר שלוליות ועודפי שמן על ידי ניגוב באמצעות סמרטוט יבש ונקי למניעת היווצרות שכבה דביקה. חשוב מאוד, תוך כדי עבודת הצביעה, לערבב את השמן כל 15 דקות, על מנת לשמור על אחידות בגוון השמן. מומלץ לבצע פעולה חוזרת כל שנה, וניקוי תקופתי מפעם לפעם עם הקלין דק בלבד.